טוב, תלמד מה אנחנו באמצע שער הפורים. המזכיר אומר שאנחנו מחזיקים בדף צדיק. דף צדיק פה באמצע. יש פה דיין המייבן ונקודה? דיין המייבן. כן, יש. כן, זה. כן. אמרו על שבמתן תואר היה יתרות דיון, בלי יתרות דיוטת, ובגלל זה לא קיבלו ממש. אבל בגלל מסירות נפש הם קיבלו. וגם היה מסוים לדעת, צריך לדעת, כן, לא מצילה, כן, וגם מגיעים לדרגה יותר גבוהה, על ידי מסוים סטיפורים, וזה נקרא קיימש. כן. אז זה אנחנו עכשיו בפרק חפש? פרק חפש, כן. צדיק זר. כן. הוא התחיל לדבר על זה שכתוב, קיבלו היהודים, אז חז"ל אומרים, קיבלו מה שקיבלו כבר. מתי קיבלו כבר ומתי תרד. וזהו אשר החילו לעשות. זאת אומרת, מתירה זה היה חולה, ובפורים זה היה גמר. אז... אז דבר ראשון הוא שואל, מה פירוש, למה כעס קיבלו בוינס? מה פירוש בוינס? הרי אמרו נעשה בנשמע, על קודי בפוחו נשמוסון. אז הוא מפרש שבוינס, הנה הכוונה, מה שרגיל בוינס, אם לא ייתנו לך מקור יותר. אלא האוינס היה בגלל הגילוי, יד רבה, יש מה שנקרא, שיש איסגלוס מאוד גדולה, זה גם אוינס, זה אי אפשר אחרת. זה היה פרוש קופה למרקי גיריס. זה היה איסגלוס כזאת שלא היה שייך להתווכח עם זה. אז זה הפרוש שהחילו. אבל בפורים, היה להם מסירות נפש מצד עצמו, דווקא, שלא ילדיס ארוזי דלילה. או, זה משהו אחר, ולכן הדבר הזה, אז זה נקרא שקיבלו ברוצן, זה נקרא ברוצן. ברוצן קיבלו ראשון שאנחנו, אבל בפורים קיבלו ברוצן עצמו במסירות נפש מלמטה למיילו. כן. מלמיילו, איך שהוא אומר כאן זה מלמטה היה מלמיילו וכאן זה היה מלמטה. אז היה ש... נראה עוד פעם את הקשר, אבל בפורים קיבלו ברוצן עצמו במסירות נפש, מלמטה למעלה, וגם שלכוי ראי נפש בין זה לזה, זה וזה מסירות נפש הוא, על קופונים, ומה ההפרש שמסבו זה בו מלמעלה ומלמטה, אנחנו ראינו משנינור תחילוסם בסעיפון, בסעיפון מתחילוסם כידוע. כנ"ל בפירוש המקיים זה התיאוריות בסעיף מאי זה דווקא שום נורץ את חולס המחשובה ורוצן הפושיות שצמצמץ ובתחילו לרוצן חוכמס התיאוריה שנקרא מקויר התיאוריה וכן במסיר זנב שם של ישראל מצד עצמם דווקא שום מאיר מבחינת מקויר התיאוריה שבעצמוס זאת אומרת אם זה בעצמם אז זה הכלל שזה, אז השורש מגיע מאוד גבוה וזהו קימו מה שקיבלו כבר בסיני אבל בסיני לא נזכה עם התיאוריה עדיין מקויר מצד שלא יהיה מסיר נפש עולם מצד עצמם רק מלמיילו, שאין בהם מאורס מאויר התוירו, כמו שהוא קודם שבו בשטאוש וזמיין ליש, בכנס אלמי, כנאו ודאי למי. אז את אומרת שפורים, זה היסוד של פורים הוא שזה מגיע מהמיילו של יהודי מצד עצמו, ולא מהאיסגלויס שיש מלמיילו. יש את זה גם לאדם. אין לך שאולה, יש את זה גם בלדם, ובאחר ישראל, יש מפילות הפורה, אז זה פורים. אתה מדבר, השאלה אם זה באופן יחידני לכל אחד, לכאורה כן. לכאורה כן. יכול להיות שבשביל זה צריך לשתות באמת. לכן לבסומה, לכן צריך לבסומה. הוא צריך לפעול על השכל שלו שידבור מאוד קצת. יש לי גם שתי במים לא. אז אתה צריך לעבוד, זה איסגלוס מגיע אליו. אולה, כן, אבל כשזה צריך להתחיל ממנו, נו, איך זה יתחיל ממנו? עם יודע שהוא לא כל כך. אז עד אלו יודע, עד אלו יודע, אז הוא יכול לקבל דברים שזה לא לפי העבר שלו. זאת אומרת, אם הוא צריך לעשות,
אולי, אולי, אני לא יודע אם זה כתוב, אבל אולי, אולי זה לכן, לכן צריך, לכן זה היה דבר. אולי לא צריך לעשות את זה. טוב, הדור שלנו הוא כזה, אנחנו לא בדור של מתנתר, ודאי. הדור הזה הוא אחרי ש, כמו שכתוב מפורש, בחסידות בהרבה מקומות. רגע, אבל לפי מה שהרב אומר, אז כדי להגיע למסירות נפש, צריך להיות בנישואין. כן, אני חושב שזה פשוט, זה זמן שאדם צריך לעבוד. אם זה לא הולך, אז... לשתות. היו אומרים, היו... לא, צריך לעשות משהו בשביל נישואין. זה לא על ידי ש... קודם להגיע לזה, אני מרגיש משהו. זה ודאי, זה ודאי, זה ודאי שאם אדם רק שותה, בלי להכניס שום פנימייס בזה, אז... אבל בפורים זה יותר שזה... אני מכיר מה עושה, לא רוצה להגיד, שייך נוחם. אני מכיר מה עושה, הוא שייך נופר בשביל אני מספר. הוא היה, לא נגיד יותר פרטים, בתל אביב. תל אביב, הוא למד ישיבה תיכונית, אבל משום מה היה שכן לבתי כנסת של חב"ד, היה נכנס להתפלל, זאת אומרת זה התחיל מצד שהוא שכן. נכנס להתפלל, ו... והתקרב לחב"ד, ישיבה תיכונית, הרי זה לא ישיבה גדולה, זה קצת ישיבה גדולה, זה כמו שיעור א' בישיבה גדולה, גמר את זה, צריך לקראת ישיבה גדולה, אז הוא אין לו שום, לא היה לו שום זיקה מצד המשפחה, מצד זה, לחסידות דווקא, אז הוא נכנס לישיבה, תמחת מימי, ישבה לישבה אתם חתמים בכפר חב"ד. הוא בא לשם ו... והיה... בקיצור, לא התחבר, טיפוס כזה... חזק, אדם מסוימת חזק היה. בקיצור, הוא היה... אלה שהכירו אותו היו בתל אביב, באו לספר למשפיע, משום מה עלה בדעת מישהו שאני יכול לעזור לו, אז אני הלכתי איתו איזה טיול ולדבר, היה מאוד חזק, לא, לא הצלח. כבר היה לא זמן בישיבה. כן, כן, לא הצלח. אני הייתי בדיוק באותו זמן, לא הייתי בישיבה, היה איזה שבת שלא הייתי בישיבה, הייתי בבית, וכך באתי ושמעתי, כשמחיים המשפיע, השקע אותו, ובקיצור, ודיבר איתו, זה היה, אמרו שזה היה התוועדות, משהו לא רגיל, ושינה אותו מן הקוצה אל הקוצה. אני באתי אחר כך, לא יכולתי להכיר אותו, זה אי אפשר לתאר. אני לא יכול, מה משינוי, שינוי, לא יודע. זה היה בטורם? לא, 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 בידי שבס מבוך, סתם. אני לא הייתי בדיוק בישיבה, אני לא יודע למה, לא זוכר למה. בקיצור, הוא השתנה ויותר מאוחר, הוא התחיל, אחרי שהוא התפקח משהו בזה, התחיל להתפלל בעריכס ומוטפסידס, ונשאר, זה כבר היה איבגגנגן למוזיק, והתחיל לעשות גם איסקאפיה, היה, היו רואים שהוא ככה, אבל תשאר, ממש שינוי, אז כבר היו צריכים להוריד אותו חזרה ללומר הזה, מה משהו, כן. אז רב שלמה חיים נתנו שם. כן. זה היה, אבל עם אשקל. לא, זה הלך עם אשקל. אחר כך הוא, מי שמכיר אותו היה משהות הרם, הוא היה מומחה, אקטיבי. אה? אחרי סיפור כזה, מה? לא שמעת את הסיפור, היה בארץ. זה דבר. בגלל היורצה. היורצה של הרבה. פעם שירתי לו. איך השם של אבא? לי.
אז זהו, אז לפעמים אני אומר שאתה מביא את הרי דמסייה, שאם צריכים לשנות את האדם מבפנים, אז זה אולי עוזר עד לא יודע. אבל אי אפשר לתאר, זה שינוי, אני לא יכול לתאר לכם איזה שינוי. לחיים, נכון, אתה צודק, אבל יחד, זה לא הפעם הראשונה, זאת אומרת, שמחיים כבר דיבר איתו, כך אני מבין, שלא הלך, אז ניסו לחפש אולי זה. אחר כך היה לו ויכוחים עם שמחיים בצורה הפוכה. הוא רצה להיות קיצוני, ושמחיים לא נתן לו. הוא התחיל עצום, מאוד נשאר. יש התחילת יש בגדי ל-17, 18. אז הוא הפך להיות חבד? או, מה זה חבד? אני לא רוצה להזכיר את השם, כי זה בכל זאת אולי זה... פרשיר חנופר לא יורד. שטר צעיר, אבל הוא השאיר, השאיר בלובריץ, הוא השאיר ירושה גדולה. וזהו שאומר, פה סיכימו וקיבלו, כאן אנחנו מרזיקים, לא? כאן מודוי רבי לא יראיסה, כאילו פירוש לא יראיסה שכבר קיבלו בסיני. מכאן נמצא מודוי רבי עליו במה שקיבלו, מה שקיבלו בסיני, ושמעת נתיר כוף עליהם, ולא ידיים ודוי רבי לא יראיסה. אבל בפורים על די מסירת נפש שלהם, נשאבי התוירו ממקוירו, שהוא הנקרא מודוי רבי לא יראיסה. פירוש חדש מודוי רבי. מודוי רבי לא יראיסה, הפירוש הפשוט הוא, שפשוט אפשר להגיד שזה היה באונס, זה הפירוש. מודוי רבי. היה תירוץ. למה באונס? כאן הוא מפרש... מכאן ודוי רבי לא יראיסה, אז הפירוש בזה, משום שהיה איסגלוס גדולה, ש... ממש שעל פי פשט, או פי פסיד, זה ממש... מכאן ודוי רבי, ולא היה עדיין ודוי רבי לא יראיסה, זאת אומרת, זה מה שהיה. כן, זה כתוב מפורש בחזל, אבל הוא מכניס את זה במילים האלה, זה כתוב מפורש. כתוב מפורש, שמתנתר לבד, לא היה באונס, ואם מישהו יבוא ויגיד שאמרתי נעשה ונשמע באונס, אז יש לו תירוץ, אבל בפורים אין לו תירוץ. זה כתוב בחזר, זה השחק לכתוב, אבל כאן הוא מסביר את זה באיזה, כי הכפייה שם היה על ידי איסגלוס, זה הפירוש. במתנתר היה כפייה. זהו, לכן, זה בדיוק. זהו, אז לכן כתוב שמתנתר בשבועס לא היה מספיק, היה יכול להגיד שזה כמו שאתה אומר, אבל בפורים שקימו וקיבלו מעצמו, לא בכפייה, אז כפי שהוא מסביר כאן, מה פרוש מעצמו? שזה לא היה מסגלוס מלמיילו, זה היה בעבודה מלמטו. אנטיר כל פעלים לא ידיים מודר, אבל פורים על די מסירס נפש שלהם, ניסה והתיר ומקורו, זה התיאוריה שפורים זה המסירס נפש. כבר הזכרנו פעם שזה נראה חידיש, אבל זה מה שכתוב, זה רואיר. אה? כן? שלא הכל יש פעם. כן, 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 מה שלא הקודש אומר את זה, אז לא רוב מקובולים בכל כלל ישראל. הדבר הזה שהקימו וקיבלו, זה... אני פשוט, המושג של מסירת נפש. זה לא, זה לא עושים פשוט. איפה? מה? זה רק כתוב ברסינס, זה רק כתוב ברסינס, שהיה להם ברירה, היה גזירה, הדבר הזה, שהיה להם אפשרות לקפור, אז היו ניצולים, זה כתוב גם בתיאור האויר. אז זה לא נקרא בסירס נפש. כן, אבל זה לא כתוב במקומות אחרים שהיה להם ברירה.
בוא נדבר, אחרי שנגמור את הפרק לפחות. שמעת די קובלים, הוא ידיים, הוא די רבי, הפורם, אדים סוס נפש של המסעבי, התוירו ומקוירו ושאני קרומו די רבי בקייס, הוא משתר של סטייל המיבית. ולא ישמעת די רבי, אוי נספי על די שקופה עליהם, שהרומרו נעשה, או, שהרומרו נעשה, והכל דיבור ודיבור, אלה שמסיר את נפש של שלהם, עוס, כמו אוי נסנך שם מצד שקופה עליהם, מבחינה סמקיף, היה אור לקי ומקיף, עד שהרוצה שלהם הוא יהיה בהכרח, כמו על דרך שאומרו בעבור תירוס ירוס על פניכם לבלתי תחתו. כתוב מפורש במתנתרא, שכשברוך אמר למויש רבינו, תיאר לו מה יהיה בתרא, אז הוא אמר, בעבור תהיה ירוס על פניכם לבלתי תחתו. זאת אומרת שזה התרא עוזרת. כי באודם שמחבק ישך ואירוי, לבלתי יוכל להיפורת, כמו שיסבורר. במתנתרא הקדוש ברוך הוא עטף אותנו, לא היה שייך להיפרד ממנו. וזה האוינס, וזהו שמתחיל, מה שאין כן בפורים, וזהו שמתחיל לומר וקיבל היהודים לא שיחידי, זה שהחילו לעשות זמת נתירה, ולא מקימו עדיין, עד כי... סיפר, איקר עניין של פורים, מה שקוסף כאומו פולו, ואיפל פור חולו, ובואי לפני המלך, מסרזנם השם של עצמו כנר, או זו אומר, אם עשי ויושב מחשב, תוי, אלגן קור ליום באלה פורים, מה שם הפור, ועוז אמר, קימו וקיבלו, קימו מה שקיבלו כבר בסיני. והקרי, קיבלו לא של רבים. כתוב, גם שם כתוב, הקסים, כתוב קיבל. אבל הקרי הוא שם הרבים. איפה שקיבלו עליהם ועל זרום, מה שאין כבקיבלו של יוחד, שזה כמו במתנתרא, שקיבלו רק עושה הדור לעצמו, מפני שקוף עליהם, מטעם כל הנעל, ושקוס מו כמה חבריחו. כי היה איסגלוס כזאת. וזהו, בוא נגמור, וזהו ליהודים אויסו אוירו ושמחו.